אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. קודם כל, פותחים בכבוד אכסניה. כבוד האכסניה, שתרה וידעה, בטוב טעם ודעת, באמת, יהיה הבית בעזרת השם מלא ברכת השם. אמן! בגשמיות. אמן. יהיה שלום מאחליך, שלווה באמנותייך. אמן. בעזרת השם, בבית, בדרך כלל, אז צריך לברך את עקרת הבית. כשאנחנו בבית מדרש, אז מברכים את מי שבא. אבל עכשיו אנחנו פה בבית. הבית זה, עקרת הבית היא עיקרו של בית. ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבה וליבו של בעל הבית לטובה ולברכה. יזכו בעזרת השם לגדל את הילדים בנחת, בשמחה, בשביל שבועות ובחופתה. הזכרתי היום, אולי חלק שמעו את זה ממני. הייתה קבוצה של לומדים, קבוצה של בעלי בתים, שהמעמד שלהם היה מעמד מאוד גבוה. האנשים האלה היו משרות גבוהות, המשכורות שלהם כמובן בהתאם. כל בן אדם מקבל שם לשעה, 150 שקל לשעה, משכורות גבוהות מאוד. והם היו יושבים ולומדים מסכת מגילה יום יום. אנשים קובעים עיתים לתורה, יושבים ולומדים יום יום. כשהם סיימו את המסכת, אז המגיד שיעור שלהם אמר להם, אני רוצה לפנק אתכם. מה נקרא לפנק? אז הם אמרו, קודם כל, את הסעודה של הסיום, אנחנו הולכים ועושים במסעדה 300 שקל מנה, כיד המלך או כרגל המלכה, משהו מכובד מאוד. אבל לפני כן, זה לא צריך, זה אתם לא צריכים אותי, אמר להם המגיד שיעור. אני רוצה לארגן לכם סיום מסכת בבית של הרב שטיינמן. שטיינמן, שיהיה בריא ויאריך ימים ושנים בבריאות טובה. יהודי מעל גיל 100. יהודי פרוש מהעולם הזה. מי שהיה בבית שלו, מי שרוצה מוזמן להגיע לבית שלו, ברחוב החזון איש 5 בני ברק. בית מלא בספרים, ספריות ישנות, תריסים שבורים, וזה לא שחסר כסף אם הוא רק ירמוז. גבירים ושועי ארץ מכל העולם מגיעים אליו, ורק הרב יגיד משהו, את כל התריסים ושיפוץ מהחל ועד כלה, הכל חינם אין כסף, אבל זה פשוט לא מעניין אותו. היהודי הזה, עור ועצמות, כזה נמוך, ולא מעניין אותו כלום. מעניין אותו רק דבר אחד, לעשות את רצון השם. מה השם אלוקיך דורש מהאימך? זהו, זה מה שאני רוצה. פיקח מאוד יהודי, חכם מאוד. דרך אגב, אני בדיוק לפני 7 שנים, וזאת חנוכה, תשס"ט, הלכתי אליו בדיוק, אז היה חודש אחרי הפטירה של מור חמי, הרפיים, ואז אמרו לי, ביקשו ממני שאני אבוא לפה, הלכתי לשאול אותו. ניגשתי אליו במילים קצרות, אז הוא אמר לי, תלך ותצליח, שיהיה בהצלחה בעזרת השם. היה באמת, לפני 7 שנים, בזאת חנוכה. טוב, על כל פנים, אומר להם המגיד שיעור, סיום מסכת בבית של הרב שטיינמן. זה היה לפני כמה שנים, היום קשה מאוד, אני לא יודע בכלל אם זה אפשרי, אני מרגיש טוב, אבל אז הוא משך בחוטים וארגן את הסיום מסכת בבית של הרב שטיינמן. ביום המיועד, מגיעים כולם, זה בא בחליפתו, זה בא בעליבתו, זה בפפיונו, כל אחד מקושט, מעונב, מגיעים, נכנסים, התרגשות, ומיד אחרי תפילת מנחה, אז הם יושבים, והרב אומר, אומרים לרב, בכבוד הרב אנחנו מכבדים את הרב בסיום. אז הוא אומר למגיד שיעור, אתה סיימת, אתה למדת, בכבוד, אתה תתחיל, אתה תגיד את הסיום. אז הם יושבים. והמגיד שיעור אומר, והרב יושב ושומע את הסיום, ואחרי השם עשו את הסיום, אז הרב המגיד שיעור אומר לרב, הרב, אנחנו רוצים לשמוע כמה מילים. אז הוא אמר להם, אומרים בנוסח של הסיום מסכת, מודים אנחנו לפניך, זה משנה, רבי נחוניה בן הקנה היה אומר, מודים אנחנו לפניך, ששמת לכם קדם מיושבי בית המדרש, ולא שמת לכם קדם מיושבי קרנות. דרך אגב, בן איש חי אומר, מה זה יושבי קרנות? באמת רבי נחוניה בן הקנה היה אומר, אני מודה שאני יושב ולומד, ולא איזה בטלן אחד שיושב על הברזלים ומעשן סיגריה ושות בירה. פשוט, שרבי נחוניה בן הקנה יגיד, תודה שאני יושב בית המדרש ולא... מה הוא רוצה להגיד ביושבי קרנות? אז הוא אומר, יש אדם שהוא לא יושב ולומד. לא לומד. מתי כן יש לו שהוא לומד? הוא מגיע בליל שבועות. בליל שבועות, אז קוראים 3 פסוקים ראשונים, 3 פסוקים אחרונים. 3 פסוקים ראשונים, 3 פסוקים אחרונים. הוא אומר, תודה שאני יושב ולומד כל השנה, ולא כמו אלה שיושבי קרנות.
הוא קורא את הקרן הראשונה של הפרשה, את הקרן הזה. פסוק ראשון מיהושע, פסוק האחרון מיהושע, והוא בחצי שעה, שעה, גמר את כל התנ"ך, אבל זה יענו את כל התנ"ך, זה שווה קרנות. אז ברוך השם אני יושב ולומד. טוב, אז הרב ממשיך וקורא, ואז הוא אומר להם, שאנו עמלים ומקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אז הוא עוצר, הוא אומר למישהו, תגיד לי, כמה אתה מקבל לחמש? אז הוא אומר לו, לא לפרסום, 30,000 שקל. ואתה כמה מקבל לחודש? 28. ואתה כמה מקבל? 50. לא יודע, כל אחד אומר שם סכומים, סכומים גבוהים, אנשים במעמד גבוה באמת. אז הרב אומר להם, בשיא הפשטות, אז למה רבי נחמניה בן הקנה אומר, שהם עמלים ואינם מקבלים שכר? 30,000 שקל? זה עמל ואינו מקבל שכר? זה אינו מקבל שכר? מקבל שכר. אתה יכול להגיד, אינו מקבל שכר בעולם הבא, בסדר. אבל הוא לא אמר ככה, הוא אמר, עמלים ואינם מקבלים שכר. משמע? שאין להם שכר בעמלם. למה אין להם שכר? עד רבה, אתה עמל. בדרך כלל אלה שהמעמד שלהם גבוה, אז העמלים פחות, הם מקבלים הרבה. בדרך כלל. אז למה? הוא יושב על מזכורת טובה, ולא עמל כמעט, אולי קצת לקח לו עד שהוא הגיע למעלה, למדרגה הזאת. אז יש שם שקט. וכולם, באמת, הרב שואל טוב, מה התשובה? אז הוא אומר להם, תגיד לי, בעל מפעל, שביום האחרון של החודש הוא מחלק את המזכורות, אז הוא ניגש לכל אחד עם העטפה, ולכל אחד הוא נותן את הצ'ק שלו. והוא מגיע לאחד העובדים, במקום לשים לו שם את המזכורת שלו, כמה שמגיע לו, הוא שם לו שם שקל. בא אליו העובד ואומר לו, אדוני, הבוס, אני לא קיבלתי כסף, אני לא קיבלתי את המזכורת שלי. אז הוא אומר לו, למה לא קיבלת? אתה קיבלת. אני לא קיבלת, אז קיבלתי. שקל זה נקרא לקבל, זה לא נקרא כלום. תיקח את השקל הזה, תקנה לך מסטיק, ואני רוצה את המזכורת שלי. הוא אומר לו, רגע, אבל למה אתה קורא לזה שלא קיבלת? הוא אומר להם, הרב אומר להם, מה אתם אומרים? הוא צודק או לא צודק, זה נקרא שהוא קיבל משהו או לא קיבל. הוא אומר, לא, הוא לא קיבל, אבל הוא קיבל שקל, כי שקל לא עמד במשכורת, זה כלום. אמר להם, תדעו לכם, כשבן אדם מגיע לשמיים, הוא רואה שכל ה-30,000 שקל לחודש שלו, זה שקל לעומת משכורת. זה כלום. אתה עמל ולא מקבל שכר. לעומת זה שיושב ולומד, אתה עמל ומקבל שכר. היה רעב, בזמן מלחמת העולם הראשונה, לפני 100 שנה, 102 שנה, בא אחד התלמידים, אחד מראשי הישיבה שהיה ברדין, בזמן החפץ חיים. אומר לו לחפץ חיים הרב, תראה איזה אנשים פה רעבים ללחם. אני רוצה לעשות עסקה עם הקדוש ברוך הוא. אני אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הנחתי תפילין היום בבוקר, תפילין שלי כשרות, רק תפילין. יש לי שכר בעולם הבא, יש לי שכר, מגיע לי שכר על זה שהנחתי תפילין. כן, אמת. אני נותן לקדוש ברוך הוא את השכר. הוא אומר לו, לא רוצה את השכר על הנחת תפילין שהנחתי ביום ג' טבת. לא רוצה. ובשכר הזה, אני רוצה שתשפיע לי שפע של טובה, לא בשבילי, בשביל שיהיה אוכל לכל היהודים פה ברדין ולכל העיירות הסמוכות. אז החפץ חיים חייך. ואמר לו, אתה יודע מה זה? זה כמו שבן אדם, זה כמו שתינוק, ייקח שטר של 100,000 רובל, זה סכום עצום, והוא ילך לחנות. ויגיד לו, אני רוצה, תביא לי חמצוץ שעולה חצי שקל. הוא יצחק עליו, אין לי מה לעשות עם זה, אין לי עודף בכלל. אמר לו, תדע עליך, אתה יודע מה זה שכר של הנחת תפילין? שכר של הנחת תפילין זה הרבה יותר מאשר כל העושר וכל השפע של הטובה שיספיק לפרנס את כל האנשים פה ברדין. זה כלום, אתה לא מעריך נכון. זה מה שהוא אמר להם, אני עמל ומקבל שכר. הם עמלים ואינם מקבלים שכר. זה לא שכר, כמה שאתה חושב. זה לא שכר בכלל, זה כלום. ואז הם המשיכו. אחרי שהם סיימו את הסיום, עשו את הקדיש, אז הם הביאו הגלחת. וטוב, את המסעדה אחרי הסיום. ודאי שהרב לא יבוא איתנו למסעדה. אבל הביאו לפה הגלחים. עכשיו הם מתביישים לקחת לפני שהרב לוקח. אז בכבוד הרב. אז הרב אמר להם, אני למעלה מ-40 שנה לא אכלתי מזונות. אם אני רעב, אז אני אוכל לחם. כשאני שבע, אז אני לא אוכל כבר יותר כלום. אבל לכבוד הסיום אני אוכל. ואז הוא אכל. לא, זה גדול היה הנס האחרון מהראשון, הוא נתן את ההנהגה שלו לכבודה של תורה, עד רבה, לחזק את אלה שיושבים ולומדים. אז גם עם כל הקבלה שלו, אבל הוא מוכן.
אבל רואים מה זה המעלה של מי שיושב ולומד. אני כבר לא אעריך, אבל תמיד חשבתי, בפרשת השבוע אנחנו אומרים, ואת יהודה שלח לפניו אל יוסף, להורות לפניו גושנה. יעקב אבינו, לפני שהוא מגיע למצרים, ויעקב אבינו מפחד מזה. הקדוש ברוך הוא נגלה אליו ואומר לו, אנוכי האל אלוהי אביך, אל תירא מרד המצרימה. אנוכי ירד ממך מצרימה, ואנוכי יעלך גם עלו. יעקב לא רצה לרדת למצרים. יעקב, מי שיסתכל במקומות שכתוב שהוא ירד, זה יעקב, זה נקרא שם יעקב. מי שיתבונן בפסוקים, יש שם הרבה תחלופה של יעקב ישראל, יעקב ישראל, יעקב ישראל. כל מקום שהיה לו צער, הוא נקרא בשם יעקב. והקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תפחד, אני ירד איתך מצרים. מה יעקב עושה לפני שהוא מגיע למצרים? ואת יהודה שלח לפניו. מתפלל כן, אבל מה הוא עושה? שולח את יהודה בשביל שיתקין לו בית תלמוד. בשביל שיתקין לו מקום שהוא יוכל לשבת וללמוד. כמה זה חשוב, כמה אדם לא יודע, כמה ברכה הוא מכניס לעצמו, וכמה הצלחה הוא מכניס לעצמו. אם לפני שהוא מגיע לאיפה שהוא מגיע, אם לפני שהוא מגיע לעסק שלו, ולפני שהוא מגיע לאיפה שהוא צריך להגיע, הוא שולח את השיעור של הדף היומי. קודם כל, אני מתחיל את הבוקר שלי עם לימוד. אני מתחיל את היום שלי על צד ימין. לא משנה כמה הבנתי וכמה לא הבנתי, ואני מוכן לספר לכם סיפור. אני לא מקווה שאני לא אגזל בזמן שלכם. רב שלמה זלמן אוירבך היה מגדולי הפוסקים בדור האחרון. לפני 22-21 שנה הוא נפטר באדר. היה עצום ורב, היה גאון גדול. רב שלמה זלמן אוירבך היה מישהו שהיה לוקח אותו. היה לוקח אותו מהישיבה, לבית. פעם אחת, הרב אוירבך מספר לזה שישב, לזה שלנהג שלקח אותו, הנהג לקח אותו לאיזה סיום מסכת. אז הרב אוירבך אמר לו, בוא אני אספר לך סיפור. היה בשכונת שער החסד בירושלים, היו יושבים ולומדים שיעור של דף היומי, גם כן מוקדם בבוקר בירושלים, הקור ככה, כמו קר קצת יותר, אבל גם ככה קר מאוד בחורף, והייתה קבוצה של, היה מי שהיה מוסר את השיעור, היה הדוד שלו, דוד שלו רב שלמה זלמן אוירבך. קבוע חוק ולא יעבור, יושב ומוסר את השיעור, יושב, כל בוקר מגיע, מסדר את השיעור, מכין את השיעור טוב, ככה כמו שאופיר מכין, מעביר את השיעור במתק שפתיים, וביום מן הימים, הגיע לשם איזה יהודי, לא מדבר מילה, מתחילת השיעור ועד סופו, בסוף השיעור יוצא, אף אחד לא יודע מי זה, איך קוראים לו, היו קוראים לו הדרומי. למה? כי הוא היה יושב בכותל הדרומי. לא יודעים בכלל מי זה. הוא אף פעם לא שואל שאלות. אתה לא יכול לדעת על הבעת הפנים שלו אם הוא הבין או לא הבין. בדרך כלל אתה רואה, בן אדם שהוא איתך, אתה רואה, הוא מתקשר לפי הבעת הפנים. הוא יושב, אז ככה, פנים חתומות. מההתחלה ועד הסוף, בסוף יוצא. בוקר אחד, ככה מספר לו הרב אוירבך, בוקר אחד, השלג שם הכביד מאוד בירושלים, והרב שמסר את השיעור היה בטוח, היום אין לי למה ללכת. אני יכול לשבת ללמוד בבית, אף אחד לא יבוא, אין לי למה ללכת. עוד שהוא ככה מתלבש וחושב לעצמו מה הוא יעשה, פתאום נפל לו האסימון, יש את הבן אדם ההוא, לא יודע, יבוא או לא יבוא, אבל יכול להיות שהוא כן יבוא. אני צריך ללכת. הוא התלבש טוב, התעטף, הלך לשיעור, ובאמת הוא אומר, באתי לשיעור, ראיתי אותו, מסרתי את השיעור, כאילו אני מדבר לקיר. כל השיעור הוא לא מניד עפעף, כלום, לא נרדם ולא כלום, מסתכל עליך ככה, כמו ש... סוף השיעור, אף אחד לא היה. אז הרשיתי לעצמי קצת להפשיר את הקרע, וניגשתי אליו, אמרתי לו, אולי תספר לי מה הבנת, או מה אתה... הוא אומר לו, כבוד הרב, אתה לא יודע מה אני הבנתי, אבל לא תשמע. אני באתי מרוסיה. אומר, ברוסיה, אתה יודע, שם היו רחוקים מאוד מתורה, רחוקים מאוד מיהדות. הגעתי לפה וראיתי שלשבת וללמוד זה באמת כחסדך גדול עליי, אני לא יכול, אני לא מבין כלום. אומר, אבל דבר אחד תפס אותי והחלטתי שאני צריך לעשות משהו. אומר, אני כשהייתי ברוסיה, הייתי תלמיד מצטיין, את כל הגנרלים והרמטכ"לים והמצביעים שלהם, אני יודע בעל פה ישר והפוך. כל אחד באיזה שנה הוא חל, באיזה שנה הוא התפגר, אז כל אחד, אתה הלך כפרה על זה, אני יודע כל אחד. אומר, אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, אם את השמות של הגויים האלו אני יודע, מה? שמות של הרבנים היהודים אני לא צריך לדעת?
אומר לו, אני החלטתי שאני מגיע לשיעור. כשאני מגיע, מה אתה אומר? קושייה, תירוץ, אני לא מבין כלום. אני מסנן רק את השמות של הרבנים. אביי, רבא, רב, שמואל, רב פאפה, רבי זרע. זה אני קולט, כל שם, אני מכניס אותו למעגל. אומר לו, נכנס לי למעגל כבר יותר מ-35 שמות של רבנים, של גנרלים יהודים. מה אתה אומר? אתה שואל אותי מה אני מבין? זה מה שאני מבין. אמר לו, תראה כמה התורה חביבה על אנשים. הוא לא מבין כלום. אבל הוא, הרבא אצלו, האביי אצלו, זה מה שחזיר אותו. שכם ישראל, שדברי תורה חביבים עליכם. כמה שהאדם מבין וכמה שהוא לא, זה לא משנה, הקדוש ברוך הוא, ככה בן ישעיהו מבין, בשם המקובלים, מה שהאדם למד ולא הבין פה, כשיגיע לעולם העליון יסבירו לו את הכל, הוא מסכים איתי אלו. מה שהאדם לא הבין פה, יסבירו לו למעלה. אדם יבין הכל, אדם יקבל שכר. תראו כמה פסוקים אנחנו אומרים, אשרי יושבי ביתך, רק על זה שאתה יושב אתה מקבל שכר. אשרי האדם עוז לא בך, אשרי האדם שומע לי לשקוד על דלתותה יום יום. בשביל מה צריך להגיד את כל זה? כי יצר הרע מגיע, יצר הרע אומר, שמע, עייף, עבדת קשה, חברת חשמל מגיעה, לא יודע כמה סיפורים יש לו. יש לו, כל יום הוא בא עם תעודת זהות חדשה, זה לא אתמול, היום זה מישהו חדש. יש לו, ברוך השם, לא יודע, יש לו במלאי שלו הרבה תירוצים, יש לו דברים, הוא תמיד מחדש את עצמו כל יום, ובשביל כשבן אדם מתגבר על זה, אז יש דבר אחד, יצרו של אדם מתגבר עליו, אבל אלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו אינו יכול לו. איך? הקדוש ברוך הוא אומר, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת הבלים. התורה זה התרופה ליצר הרע. מי שלוקח את התורה, ותורה זה מלשון הוראה, שבאמת לוקח את התורה והתורה מלמדת אותו, הוא מסתכל, מתבונן בדרכי החיים. מה אני יכול לעשות? מה אני יכול עוד לעשות רצון השם? איך אני יכול להתייחס לזולת יותר טוב? זה התורה מלשון הוראה. זה בן אדם למקור, בן אדם לחברו, זה לעומת זה, זה לא רק שב ותלמד ותלחק את כל העולם. זה, אם באמת בן אדם לוקח את זה על עצמו, אז אשרה ואשרה חלקו, וזה כל היהודים הטובים, זה העמל ומקבל שכר, וכל השכר שאנחנו רואים פה זה שקל לעומת מזכורת, זה מה שיש לנו פה בעולם. ואשריכם, אשרי מי שבא ללמוד, אני אומר לכם, אני מקנא בזכויות של מי שיושב ולומד כאן כל בוקר. הלוואי, הלוואי עליי, יהיה חלקי מחלקו. השם יעזור, השם יעזור, ובאמת, ייתן לכל אחד ואחד את משאלות ליבו לטובה. מי שבא ומתחיל את היום ככה בצורה של לימוד ולעשות את רצון השם, אז מגיע לו, קדוש ברוך הוא, ייתן את חינו בעיני כל מי שהוא צריך, בעיני בשר ודם, בעיני אלוקים ואדם, יצליח במה שהוא עושה, ובעזרת השם, ירום וניסה וגבה מאוד, נגיד שיעור המסור, באמת אני מתפעל כל פעם, נגיד שיעור באמת, אשרה ואשרה חלקו, אשרה ואשרה חלקו, אשרה ואשרה חלקו, אשרה ואשרה חלקו, כזה. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה, בעזרת השם, נזכה לעשות כאן את סיום הש"ס, בעזרת השם, נזכו ואימצו.